משעמם. אולי נעשה משהו כיף. מה יותר כיף מלשכב על הספה? אולי נלך לים או למוזיאון המדע. מוזיאון המדע, אחלה רעיון. תחכימו קצת, תלמדו. אבל זה גם כיף, לא? כיף? לא נראה לי, זה מדע. מה יכול להיות כבר כיף במדע? אבא, תראה, הכנו פירות פוליגונים. מצוין, תביא, אני באמת רעב. יש, יש! אבא, תפוח פצצת מימד. יופי, יופי. למה זה לא יורה הדבר הזה? וואו, כל הדברים האלו הודפסו במדפסת תלת מימד. איפה הכפתור של הטילים? יואו, החולצה הזאת הודפסה במדפסת תלת מימד. וואי, מה הקשר הודפס במדפסת תלת מימד? וואי, מעלית שהודפסה במדפסת תלת מימד? ומדריך שהודפס במדפסת תלת מימד. אבא, תראה מה בנינו מהמחברים המודפסים האלה. יופי, יופי, מותק. יס! וואי, יופי, תראה איזה מערבולת! שנייה, אני במזגן. בונה לאיזה מרחק זה משפריץ? אבא, תראה, אפשר ממש לבנות פה סחרים. ולהשפריץ מים. אבא, תראה, אפשר להשית את הסירה עם אנרגיה סולארית. כן, ולהשפריץ מים. וואי, מה זה עושה? וואי, איזה כיף היה. כן, וגם למדנו מלא דברים חדשים. מה למדת נניח? להשפריץ מים? בקיצור, בואו לאירוע החופש ליצור במוזיאון המדע ירושלים. מחכים לכם, אל תהיו פראיירים. עמית, לא להשפריץ.